נדבר על תענית אסתר. תענית אסתר לא מוזכרת בגמרא, להבדיל מצומות אחרים, כלומר יש יום כיפור זה מהתורה, ובנביאים ובגמרא מוזכרים גם ארבעת עצמות האחרים, אבל תענית אסתר לא מוזכרת בגמרא. המקור הראשון שמוזכרת זה מתקופת הגאונים. הגאון הראשון שמזכיר את תענית אסתר זה רב החי גאון, שהוא מזכיר שהיהודים שממדינות המלך, כמו שכתוב במגילת אסתר, נקהלו ועמדו על נפשם ביום 13 לחודש אדר. וההקהלה הזאת זה יום התענית. כלומר, בזמן המלחמה שם במלאקים, בי"ג אדר, אז היהודים נקהלו והם יתענו ביום הזה. עוד מקור שמזכיר לנו את תענית אסתר זה רבנו תם, שמובא ברבנו אשר בתחילת מסכת מגילה, וכתוב שם ככה. מה שכתוב במשנה בתחילת מגילה, זמן קהילה, זמן קהילה לכל, י"ג אדר זמן קהילה לכל, הכל מתאספים לתענית אסתר, ובאים בני הכפרים לעיירות, כלומר סליחות ותחנונים, לפי שבו נקהלו לעמוד על נפשם וצריכים רחמים, כן, בזמן מרדכי ואסתר. ואז צמו, וכן מצינו במשה, שעשה תענית שנלחם בעמלק. כן, תענית הראשונה שעשו בעת מלחמה, זה משה רבנו, שעולה על הגבעה והוא צם, שעה שיהושע בן נון נלחם אז בעמלק. אז זה המקור, זה המקור בעצם לתענית אסתר, ביום מלחמה היו אז מנהגים שהיו צמים בעת מלחמה. כדי שהשם יצליח את מלחמתנו, שנדע שלא כוחנו ועוצם ידינו עושה לנו את החיל הזה, אלא אנחנו זוכים שהשם הוא נותן לנו כוח לעשות חיל. אז זה המקור של תענית אסתר לפי הגאונים, לפי רב החי גאון ולפי רבנו תם שמובא בראש. זה טעם אחד. טעם שונה מובא בשיבולי הדלקת, וזה מסביר גם למה קוראים לזה תענית אסתר. כי אנחנו יודעים שאסתר ומרדכי וכל עם ישראל אז צמו שלושה ימים. לפני שאסתר נכנסה למלך אחשוורוש להתחנן על עמה. היא אמרה, צומו עליי ואל תאכלו ואל תשתו שלושה ימים. רק כמובן יש בעיה אחת, שהצום ההוא היה באמצע חודש ניסן, בי"ד, ט"ו, ט"ז ניסן. הצום שלנו זה י"ג אדר, אז התאריכים לא מתאימים. אז אפשר להסביר שהצום לא נקבע בחודש ניסן, כי זה חודש של גאולה. ובייחוד שרצו להצמיד את התענית הזאת לפורים, שתהיה בהקשר הנכון שלה. למרות שזה לא התאריך של התענית של אסתר, אז שהייתה בניסן, אבל זה זכר לתענית אסתר. אז ראינו שני טעמים, טעם אחד, לזכר המלחמה שיהודים נקהלו על אויביהם י"ג אדר, והרגו את העמלקים. טעם שני, זה לזכר הצום שהיה בי"ד, ט"ו וט"ז ניסן, אבל הקדמנו אותו. כן, להצמיד אותו לפורים. זכר לתענית אסתר. טעם אחרון, זה טעם שגילה מגיד המלאך לבית יוסף, ואמר לו, כיוון שבפורים אנחנו מוססים ושמחים, ויש לחוש שבני ישראל יגיעו לידי חטא, לכן מראש אנחנו צמים כדי להינצל מן החטא. וכך אומר המגיד לבית יוסף, סוד התענית שניתנים מי"ג אדר, להכניע כוחו של יצר הרע מלהסתיד ולהורות שישראל שמחים ושותים בימים האלה של פורים, לא חס וחלילה להשלים את אהבת היצר, אלא לעבודת קוננו, ולכן הם גם מדהימים להתענות כדי להכניע את אהבת היצר. עוד הערה על תענית אסתר, יתר התעניות, ביום כיפור תענית של תשובה. כן, שהשם ימחה לנו על כל עוונותינו, יכפר לנו על כל עוונותינו, זה יום כיפור, זה תענית מהתורה. ארבעת עצמות האחרים של צום מגדליה, ועשרה בטבת, וי"ז תמוז, ותשעה באב, זה צומות של זכר לחורבננו, זה ימים של צער. תענית אסתר,
כן, זה לא במובן הרגיל של כמו יום כיפורים וגם לא כמו יתר הצומות, אלא כן, זה זכר לתענית שהתענו במאמר, ומביאים פה אולי איזו הערה להלכה, שהרמב"ם כותב שבתעניות של צער, ביום כיפור כמובן אנחנו כולנו בענייני תפילה ותשובה, בתעניות האחרות אומר הרמב"ם שאדם בתענית לא ינהג גדולים בעצמו ולא יקל ראש ולא ישמח בטוב לב, אבל כותבים שבתענית אסתר, כיוון שזה לא יום לעניין של לזכר חורבננו אלא זכר התענית שהשם שמע את תפילתנו אז בימי מרדכי ואסתר, אז לכאורה אין פה את העניין של איסור עידונין, רק כמובן איסור אכילה ושתייה. כל טוב לכולם, פורים שמח לכולנו.